אני חייב להגיד שהתוכנית הזאת הפתיעה אותי לטובה, באתי מאוד מאוד סקפטי, שמעתי את הוובינר. משהו בחי גרם לי לפעול אחרת מהרגיל וללחוץ כן ולהזמין את התוכנית הזאת של האינטליגנציה הרגשית הזאת AI. אני הייתי בדיוק באיזשהו מקום בעסק שלי שאחרי 20 שנה שהעסק שלי קיים חיפשתי דרכים להתפתח. באמת הייתי מתוסכל מהצורך לקחת כל כך הרבה יועצים ומנטורים, והמחשבה הזאת שאפשר לעשות חלק נכבד בעצמי היא מאוד מאוד משמעותית עבורי. התוכנית הזאת ממש מעוררת בי תשוקה, היא מביאה אותי לחשוב מחדש על מהו העסק שלי, לאן הוא פונה. אולי עוד נקודה חשובה לציון, יש אולי עוד אנשים כמוני עם הפרעות קשב וריכוז של לשבת וללמוד ולעשות בדיקת מתחרים ולהיכנס להם לאתרים ולנסות, זה פשוט יהיה בלתי אפשרי. ופה בלחיצה אחת שיש לי יועץ כזה או יועץ כזה שיכולים לעזור לי, זה מענה נפלא גם להפרעות הקשב.